ישראל בימים האחרונים הוא בלתי נסבל. אנחנו ראינו פורעים ערבים, מציתים בתי כנסת, מציתים מכוניות, מסתערים על שוטרים, פוגעים באזרחים שלווים וחפים מפשע. זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל אותו, זה אזרחי ישראל, אני אומר, זה לא מעניין אותי בכלל אם הדם שלכם רותח. הוא רותח, זה לא מעניין. אתם לא יכולים לקחת את החוק לידיים. אתם לא יכולים לבוא ולקחת אזרח ערבי פשוט ונסות לעשות לו לינץ', בדיוק כפי שאנחנו לא יכולים לראות אזרחים ערבים עושים את זה לאזרחים יהודים. לא יהיה. فلسطين في عموم فلسطين نشعر بفرحة هذا العيد بسبب هذا العدوان المدمر الذي قامت به قوات الاحتلال على غزة وعلى أهل فلسطين بصورة عامة. بوزع شوكولاتة عشان بدي أحس بفرحة العيد وحسس اللي حواليا بفرحة العيد، لأنه أنت شايف العيد ما لهوش طعم نهائياً، كله قصف ودمار وخراب، وربنا يهونها إن شاء الله.